שלום וברכה, מסכת יומא דף ט"ו, אנחנו מתחילים בדף י"ד עמוד ב. שואלת הגמרא, מה הייתה מה דאבא שאול? אבא שאול אמר שקודם אנחנו מטיבים את כל שבעת הנרות, ואחר כך אנחנו מקטירים את הקטורת, ומלאכת זריקת דם התמיד היא זאת שמפסיקה בין הטבת חמש הנרות לבין הטבת שתי הנרות. אז הגמרא שואלת, מה הייתה מה דאבא שאול? מה המקור לדבריו? עונה הגמרא, דכתיב, כתוב בפסוק, בבוקר בבוקר בעטיבו את הנרות יקטירנה. אז קודם הוא מטיב את הנרות, דהיינו את הנרות כולם, והדר, ורק אחר כך יקטירנה. הסדר הפעולות בפסוק, אומר אבא שאול, הוא הכרחי. קודם הטבת הנרות, ורק אחר כך הקטורת. שואלת הגמרא, ורבנן, שחכמים אמרו בברייתא שהוא לא קודם מטיב את הנרות ואחר כך מקטיר, אלא הוא קודם מטיב חמש נרות, אחר כך הוא מקטיר את הקטורת, ואחר כך הוא מטיב עוד שתי נרות. איך חכמים יסבירו את סדר העבודות שמופיע בפסוק? עונה הגמרא, מה היא כאמר רחמנה? מה התכוונה התורה לומר בפסוק? הפכנו דף, בעידן הטבה תהה מקטר קטורת, דהיינו, בזמן שהכהן מטיב את הנרות, אז המילה יקטירנה, המשמעות שלה, תהיה הקטורת כבר מוקטרת, ומביאה לזה הגמרא הוכחה על דרך השלילה, דהי לא תאימה הכי, כי אם לא תאמר כך, אז בין הארבעים, שגם אז מבצע הכהן הקטרת קטורת ואת הדלקת הנרות, דכתיב, ושם כתוב, בוא נקרא בפנים, ובעלות אהרון את הנרות בין הארבעים יקטירנה, קטורת תמיד לפני אדוני לדורותיכם, ודורשת הברייתא, מה שכתוב ובעלות אהרון את הנרות בין הארבעים יקטירנה, האם גם פה אתה רוצה להסביר שהוא קודם מעלה את הנרות, מדליק את הנרות, ורק אחר כך הוא מקטיר את הקטורת? החנמי, גם כאן, דברישה שבהתחלה הוא מדליק את הנרות והדר, ואחר כך הוא מקטיר את הקטורת של בין הארבעים, וכי תימה וכי תאמר, החינמי, כך גם באמת נסביר את הפסוק הזה? הרי אי אפשר להסביר ככה. והתניה, שהרי שנינו בברייתא, בוא נקרא את הפסוק בפנים, באוהל מועד מחוץ לפרוכת אשר על העדות, יערוך אותו אהרון ובניו מערב עד בוקר לפני אדוני, חוקת עולם לדורותם, מעד בני ישראל. ומה שכתוב מערב עד בוקר, לומדת פה הגמרא שני לימודים. את הלימוד הראשון נסביר אחר כך, רק נקרא אותו, תן למידתה שתהה דולקת והולכת כל הלילה, מערב עד בוקר. דבר אחר, זה לענייננו, לכן כרגע נסביר אותו, הלימוד השני מהמילים מערב עד בוקר, אין לך עבודה שקשרה מערב עד בוקר, אלא זו בלבד, מסביר רשי, כלומר, אין לך עבודת יום קשרה אחרי הדלקת הנרות. דדרי שחי, שככה דורשים את הפסוק, אותו, דווקא את העבודה הזאת של ההדלקה, היא העבודה היחידה שמתרחשת בבית המקדש מערב ועד בוקר, ולא אחרת שמתרחשת מערב עד בוקר. אז אם ככה, אי אפשר להסביר את הפסוק שמדבר על העבודה של בין הארבעים, שמעלים את הנרות ואחר כך מקטירים את הקטורת. לכן, אלא איך צריך להסביר? אלא מייקה אמר רחמנה, מה התכוונה התורה להגיד? שבעידן הדלקה תהם מקטר קטורת. דהיינו, בזמן הדלקת הנרות, הקטורת תהיה מוקטרת. אז החנמי, תסביר אותו דבר גם לעניין עבודת הבוקר, שבעידן ההטבה, בזמן שהכהן מטיב את הנרות, על מילה יקטירנה, המשמעות היא, תהה מקטר קטורת. הקטורת כבר תהה מוקטרת. וממילא נשאלת השאלה, איך אבא שאול התמודד עם הפסוק של עבודת בין הארבעים? עונה לך הגמרא, ואבא שאול אמר לך, הוא יסביר לך את הפסוק, שאני הטעם, שונה הדין בעבודת בין הארבעים, דכתיב כי כתוב מיעוט על ידי המילה אותו. דהיינו, שמה שכתוב אותו מחייב אותנו לפרש, שבעידן ההדלקה כבר תהיה הקטורת מוקטרת, אבל עבודת השחרית, הפסוק אמר אותה על סדר העבודות המחייב, כי שם לא מופיעה המילה אותו, וממילא הוא קודם מטיב את הנרות, ואחר כך המשמעות של המילה יקטירנה, זה אז יקטיר את הקטורת. ונחזור עכשיו ונשלים את הלימוד הראשון שהיה בברייתא, שדרשה מערב עד בוקר, תן למידתה שתהיה דולקת והולכת כל הלילה, מערב עד בוקר. מסביר רשי, למנורה צריך לתת מידת שמן, כדי שהיא תהיה דולקת כל הלילה. ומה הכמות? שירו חכמים שהכמות היא חצי לוג לכל נר ונר מנורות המנורה. ובכמות כזאת יש מספיק כדי להדליק כל הלילה, אפילו בתקופת טבת, שאז זה החורף והלילות הם הכי ארוכים בשנה. מה נעשה לגבי הלילות הקצרים? רשי אומר,
אם יותיר בלילות הקצרים, אז יותיר. לעומת זאת, תוספות ישנים מביא את דעתו של רשי, והוא אומר, באמת פירש בקונטרס שלעולם ייתן חצי לוג שמן שכך שירו חכמים, ואם יותיר, יותיר. אבל הוא מביא את דעת תוספות שהריבה כתב, שבלילי תמוז היו עושים פתילות אבות, לעומת בלילי תבט שהיו עושים פתילות בינוניות. בעצם הוא חולק על רשי ואומר, שלא כמו שרשי אמר שאם יש לילה קצר יכול להיות שהמנורה תדלק עד אמצע הבוקר, אלא היו עושים פתילות אבות וממילא שאיבת השמן הייתה בכמות גדולה יותר, אבל תמיד המנורה הייתה בעצם מסיימת את כמות חצי הלוג בסוף הלילה. הוא מביא לזה גם הוכחה מירושלמי שאומר שבן ביווי הוא היה ממונה על הפקיע, דהיינו היה ממזג את הפתילות, עושה אותם באובי המתאים שהיינו צריכים שישאב השמן במשך כל הלילה. עד לפה הייתה תשובתו של אביי, בוא נזכר בשאלה מהדף הקודם, שהגמרא הקשתה מהמשנה שלנו שמתארת את סדר היום לבין משנה בהמשך שמתארת את סדר היום, והמשנה בהמשך שונה שבפייס השני בהגרלה השנייה חלק מהדברים שהיו מגרילים היה מי מדשן את המנורה, ורק בפייס השלישי אחר כך אמרו חדשים לקטורת, דהיינו הקטרת הקטורת היא אחרי דישון המנורה, וזה סתר את מה שהמשנה שלנו אמרה שקודם מקטירים את הקורת ורק אחר כך מדשנים את המנורה. מביאה עכשיו הגמרא את תשובתו של רב פאפה. רב פאפה אמר לו קשיא, הרבנן, האבא שאול. דהיינו, מסביר רשי, מה ששנינו שהקטורת היא לפני הטבת הנרות זה שיטת חכמים. שהקטורת מפסיקה בין הטבת חמש הנרות להטבת שתי הנרות. ומה ששנינו שקודם כל מטיבים את כל שבעת הנרות ואחר כך עושים את הקטורת זה שיטת אבא שאול. שואלת הגמרא, במה יוקימת, במה העמדת למתניתין, את המשנה שלנו, למתניתין דהכה, כשיטת, כרבנן, ואת המשנה שדיברה על הפייס, כאבא שאול? איך זה מסתדר, אם הסיפה, תאמר שהרי מופיע בסיפה, במשנה בהמשך, הביאו לו את התמיד, קרצו, דהיינו הוא שחט את התמיד, ומרק אחר שחיטה על ידו, דהיינו, אחרי שהכהן חתך את הכשר השחיטה, דהיינו את רוב שני הסימנים, את הקנה והוושת של הבהמה, אבל לא את הכל. למה? כי כל עבודות היום צריכות להיות בכהן הגדול, אז הוא גם צריך למהר ולקבל את הדם במזרק. איך הוא יכול גם לשחוט וגם לקבל? לכן הוא רק חותך את רוב הסימנים, הכהן האחר, האסיסטנט שלו, מסיים את השחיטה, והכהן עושה את העבודה הבאה, שזה קבלת הדם. אחר כך נכנס להקטיר את הקטורת ולהטיב את הנרות. אז אנחנו רואים שקודם קטורת ואחרי זה נרות. אז זה הטען, זה מתאים לשיטת לרבנן. ואיך מסתדר? רישה וסייפה רבנן ומציאת האבא שאול? המשנה הראשונה והאחרונה זה לשיטת חכמים, והמשנה האמצעית היא לשיטת אבא שאול? הרי כל מסכת זו היא כמו משנה אחת, כי היא עסוקה כולה בסדר יום של הכהן הגדול, לפי איך שזה מופיע בפסוקים. אז קשה לומר שבהתחלה ובסוף זה שיטה אחת של סדר היום ובאמצע זה שיטה אחרת. עונה הגמרא, אמר לך רב פאפה, אין, כן, אין מה לעשות בעצם. אני צריך להסביר שהרישה והסייפה זה שיטת רבנן והמציאתה והמשנה האמצעית היא שיטת אבא שאול. אחרי שהביאה הגמרא את תשובותיו של אביי ורב פאפה, מתחילה הגמרא לשאול למה כל אחד לא אמר כמו השני. בישלמה, נוח לי להבין למה אביי לא אמר כרב פאפה, בגלל השאלה שאמרנו עכשיו, רישה וסייפה רבנן ומציאת האבא שאול. ולכן אביי העדיף להגיד שהמשנה שאומרת, קודם מטיבים את הנרות ואחר כך קטורת, זה מדבר על הטבת חמש הנרות ואחר כך הקטורת, והמשנה שלנו שאמרה, קודם הקטורת ואחר כך הטבת הנרות, היא דיברה על הקטורת שאחר כך מטיבים את שתי הנרות. ולכן אביי לא מוקים לה, לא העמיד כשיטת רב פאפה. אלא רב פאפה, מה הייתה מה שהוא לא אמר כאביי? אמר לך, יענה לך על זה רב פאפה, תנה ברישה, הטבת שתי נרות והדר הטבת חמש נרות? הרי סדר הדברים הוא שקודם מטיבים חמש נרות, אחר כך יש עבודה מפסיקה, ואחר כך מטיבים שתי נרות. ולפי ההסבר של אביי, המשנה הראשונה מדברת על הטבת שתי נרות, והמשנה השנייה מדברת על הפעולה שלפניה של הטבת חמש נרות. לכן זה לא מסתדר. ומה אביי יענה על זה? ואביי אמר לך, אורויי באלמה הוא דקמורי. המשנה הראשונה זה לימוד כללי, מעין ראשי פרקים היא מלמדת אותנו.
שהיא מלמדת שצריך הכהן הגדול להיות עסוק בעבודה כל שבעת הימים כדי שיהיה רגיל ומזומן בה ביום הכיפורים, אבל פירוט של סדר יומו של הכהן הגדול נשנה רק אחר כך, ובאמת בפרק שני מדברים על הטבת חמש נרות, ובפרק ג' ממשיכים על הטבת שתי הנרות שהם נמצאים אחר כך. וזה הכוונה, וסדרה הדרת הנילה, ואחר כך שונים את סדר היום. אומרת הגמרא גופה. בוא נתעסק בגוף המשנה והברייתא שהבאנו קודם כדרך אגב. בא לו לקרן מזרחית צפונית, נותן מזרחית צפונית. מערבית דרומית, נותן מערבית דרומית. הכהן שזורק את דם התמיד מגיע בשלב הראשון לקרן המזרחית צפונית, ושם הוא נותן מתנה אחת שהיא שתיים. דהיינו, נתידת הדם מתפצלת גם לימין וגם לשמאל. אחר כך הוא הולך לקרן המערבית דרומית, וגם שם הוא נותן מתנה אחת שהיא שתיים. זו דעת חכמים במשנה, ותני עלה, ושנינו על זה בברייתא, שרבי שמעון איש המצפה, הוא היה משנה בתמיד, שבא לו לקרן מזרחית צפונית, אז אותו דבר נותן מזרחית צפונית, אבל כשהוא מגיע לקרן מערבית דרומית, הוא היה נותן לא מתנה אחת שהיא שתיים, אלא שתי מתנות, קודם כל הוא היה נותן לצד מערבה, ואחר כך הוא היה נותן לצד דרומה. שואלת הגמרא, מה איתם עד רבי שמעון איש המצפה, מה מקור לדבריו? עונה על כך, אמר רבי יוחנן, משום חד דבר על ינאי, משום אדם אחד בבית מדרשו של רבי ינאי, כתוב בפסוק, אמר קרא, בעניין קורבן מוסף של ראש חודש, ושעיר עזים אחד לחטאת לשם, על עולת התמיד יעשה ונזקו. כתוב בפסוק, מצד אחד לחטאת, מצד שני על עולת. זאת אומרת, עולה היא, ואמר רחמנה, למרות שזה קורבן עולה, אביד בה מעשה חטאת, תעשה בה כמו שעושים בחטאת. הכיצד, איך בדיוק תעשה את המיקס הזה? נותן מתנה אחת של אדם שהיא שתיים, שבזה אתה מקיים כמעשה עולה, ובזריקת אדם אחר כך אתה נותן שתי מתנות, שתיים ששתיים, ובזה אתה מקיים כמעשה חטאת. דהיינו, בקרן המזרחית צפונית אתה עושה נתינה של הדם שמתפצלת על שתי הצדדים של המזבח, אבל כשאתה מגיע לקרן הנגדית, אתה קודם כל נותן מתנה אחת רק על צד מערב, ואחרי זה מתנה נוספת רק על צד דרום. שואלת הגמרא, וליתן שתיים שהם ארבע כמעשה עולה, וארבע שהם ארבע כמעשה חטאת. אם הפסוק אמר גם עולה וגם חטאת, אז בוא נעשה כמו שצריך את שני הדברים. בוא ניתן שתיים שהם ארבע, כמו שחכמים אמרו, וזה כמו עולה, ואחרי זה נחזור וניתן ארבע שהם ארבע. דהיינו, נתינה על כל קרן מארבע הקרנות בפני עצמה. עונה על כך הגמרא, לא מצינו דמים שמחפרים וחוזרים ומחפרים. שאם כבר נתת אותם ועשית כפרה של 2 כשהם 4 כמעשה עולה, אתה לא חוזר ונותן עוד פעם 4 שהם 4 כמעשה חטאת. שואלת הגמרא, אבל וכי מצינו דמים שחציין חטאת וחציין עולה? הרי כל הסיפור פה הוא יוצא דופן, כי אתה עושה פה במתן דמים עירוב בין חטאת לבין עולה. אלא למה אתה עושה את זה? על כורך חקישן הכתוב. החנמי, בעל כורך נקישן הכתוב. וחוזרת השאלה, אז בוא ניתן שתיים שהם ארבע כמעשה עולה וארבע שהם ארבע כמעשה חטאת. עונה על כך הגמרא, הטעם פיסוק מתנות באלמה היא. דהיינו, מסביר רשי, הועיל ושתי נתינות הדם נמצאות בקרן אחת, אז אין כאן הוכחת מעשה חטאת. ולכן זה נראה כמו מעשים של קורבן עולה. גם זריקת הדם מתבצעת מתוך כלי ולא באצבע, היא גם מתבצעת בחלק התחתון של המזבח ולא בחלק העליון, כמו שנראה עוד מעט. שואלת הגמרא, ונייטיב, אז בוא ניתן אחת שהיא שתיים למטה כמעשה עולה, אבל בוא ניתן שתיים שהם שתיים למעלה כמעשה חטאת. דהיינו, שאת זריקת הדם הראשונה נעשה בכלי ובחלק התחתון של המזבח, אבל את שתי הזריקות השניות נעשה בחלק העליון של המזבח ובאצבע ולא בכלי, שהיו מורחים את הדם על הקרן עצמה. דוחה הגמרא, לא מצינו מצב כזה של דמים שחציין למעלה וחציין למטה. שואלת הגמרא, ולא, לא מצינו דבר כזה, והאתנן, והרי שנינו. לגבי הכהן הגדול שמזה את דם הפר כלפי הכפורת של ארון הברית, שכתוב, ויזה ממנו אחת למעלה ושבע למטה. ומבינה הגמרא
שההזעה מדם הפר כנגד אובי של הכפורת, סליחה, זה אחת מאמצע האובי כלפי מעלה, והשבע הבאות זה מהאמצעי וכלפי מטה. ואם כך, כן מצאנו הזעה שחלק מהדמים כלפי מעלה וחלק מהדמים כלפי מטה. עונה על כך הגמרא, כמצליף. דהיינו, מסביר רש"י, מה שאמרנו למטה ולמעלה, זה לא הכוונה מול הכפורת שחלק למעלה וחלק למטה, אלא הכיוונה שאת ההצלפה הראשונה הוא נותן תחילה כלפי מעלה, הכוונה רחוק ממנו, ואת השבע תחתיה, הכוונה למטה, קרוב אליו, כמו אדם שמצליף. שואלת הגמרא, מה הכוונה, מהי כמצליף? מה אחרי רב יהודה? הראה רב יהודה כמנגדנה. דהיינו, כמו שליח בדין שמכה ברצועה את האדם שצריך לקבל את המלכות, אז הוא מלכה זו למטה מזו, הוא לא מכה באותו מקום. ולשון מצליף אומר, רש"י לא נודע לי, אנחנו היום משתמשים בפשטות במילה הצלפה. דהיינו, להוריד בכוח את הדבר שאיתו אנחנו מכים. אבל בעצם עונה הגמרא שאין לנו מקור לדמים שחציין למעלה וחציין למטה, כי בעצם זה לא מדבר פה על ממד הגובה למעלה ולמטה, אלא זה מדבר רחוק וקרוב אל הכהן שמצליף שמזה את הדם. ממשיכה הגמרא לשאול, ולא, יש לנו מקור אחר שממנו אפשר לראות שנותנים דמים גם למעלה וגם למטה, והאתנן היזה ממנו על טהרו של מזבח שבע פעמים. ההזעה הראשונה הייתה אצל ארון הברית, ההזעה השנייה זה מחוץ לקודש הקודשים על הפרוכת, המקום השלישי שהכהן הגדול מזה עליו זה על גבי מזבח הזהב. ואומרת הגמרא, מה הכוונה על טהרו של מזבח? מה אליו? האם אין הכוונה הפלגי דה מזבח? דהיינו על אמצע הגובה של המזבח? כדאם ראין שכמו שאומרים אנשים, טהר טיהרה. הכוונה צהרו הצהריים, והוא פלגה דה יומה, והוא אמצע היום. ואומר רש"י, וכיוון דשבע הזעות היא זעם הזה, אז אי אפשר לצמצם שלא ימם לא למעלה ולא למטה. אז הנה הוכחה שיש לנו נתינת דמים שחלקם למעלה וחלקם למטה. דוחה הגמרא, אמר רבא בר שילא, לא. הפכנו דף, הגוף עד המזבח כתיב. אין הכוונה להזעה על הצד של המזבח, אלא הכוונה להזעה על גגו של המזבח למעלה. והמשמעות של להזות על תוהרו של המזבח, זה כמו שכתוב, הוא כעצם השמיים לתוהר. דהיינו, שהמילה תוהר, הכוונה שזה בהיר, ברור. אז הוא ממילא לשון תהרו של המזבח, הכוונה שהוא מטהר ומפנה את הקטורת שנשרף עליו בבוקר, והוא מזיז את הגחלים מצד לצד, עד שהוא מגלה את הגג של המזבח. והגילוי הזה, זה כמו הפסוק, כעצם השמיים לתוהר. וממילא לא מצאנו דמים שניתנים גם למעלה וגם למטה, לכן גם בעניין שהסברנו של דם התמיד, לא ניתן לומר שהתורה רצתה שנזרוק חלק מהדם למטה וחצי מהדם למעלה, אלא כפי שהסברנו. שואלת הגמרא, מה ישנה דייב עולה ברישה והדר יאיב דחתת? למה אנחנו קודם עושים את הנתינה כמו הנתינת דם של קורבן עולה בהתחלה, ורק אחר כך אנחנו נותנים את מתן הדם כמו קורבן חטאת, אולי הפוך, נייטיב ברישה דחטאת, ניתן בהתחלה כמו קורבן חטאת, והדר נייטיב, ואחרי זה ניתן את הדמים כמו עולה. עונה הגמרא, כיוון דעולה היא, אז היא קדמה ברישה. כיוון שקורבן התמיד הוא קורבן עולה, כמו שגם התורה כותבת עליו בכמה מקומות עולת תמיד, אז מתחילים עם נתינת דם של קורבן עולה. ממשיכה הגמרא לשאול, ומה ישנה דייב מזרחית צפונית ומערבית דרומית? מדוע הכהן נותן דווקא בקרן המזרחית צפונית את הדם מתנה אחת שהיא שתיים, ובקרן המערבית דרומית מתנה אחת שהיא שתיים? נייטיב, אולי נוכל לתת את המתנות של הדם דרומית מזרחית והדר ואחר כך צפונית מערבית. מדוע שלא ניתן קודם על הקרן הדרומית מזרחית? ואחר כך על הקרן הצפונית מערבית, הרי בין כך ובין כך הדם יגיע לכל ארבע צלעות המזבח. עונה על כך הגמרא, אמרי, עולה תאונה יסוד, וקרן דרומית מזרחית לא הווה ליסוד. נתידת הדם צריכה להיעשות על קיר המזבח שמתחתיו יש יסוד בולט, ובקרן הדרומית מזרחית לא היה יסוד למזבח, וממילא אי אפשר לתת שם את הדם.
ולכן הכהן קודם נותן את הדם בקרן המזרחית צפונית, ואחר כך הוא ממשיך והולך לקרן המערבית דרומית ונותן גם שם את הדם. שואלת הגמרא, מה ישנה דייב ברישה? אז למה אתה נותן את הדם בהתחלה דווקא בקרן המזרחית צפונית והדר ואחר כך בקרן המערבית דרומית? אולי נהפוך את הסדר, נייטיב ניתן ברישה בהתחלה את הדם בקרן המערבית דרומית והדר, ואחר כך נלך לקרן המזרחית צפונית ושם ניתן את הדם. עונה על זה הגמרא, כיוון דאמר מר, כיוון שיש לנו כלל שאומר כל הפניות שאתה פונה לא יהיו אלא דרך ימין, אז לכן למזרח האדם פונה ברישה בהתחלה, ובהוא הוא פגע, וממילא הוא מגיע קודם כל לקרן המזרחית צפונית, ששם יש יסוד, ולכן שם הוא מתחיל את נתינת אדם. מקשה הגמרא את הקושייה האחרונה על שיטתו של רבי שמעון איש המצפה, וממאי דבעולה ודקאמר רחמנה אביד במעשה חטאת, דילמה בחטאת ודקאמר רחמנה אביד במעשה עולה. דהיינו, למדנו ששעיר עיזים אחד שעושים בו מעשה חטאת על עולת התמיד הוא עולה, וזה עיקר עניינו, רק תעשה בו גם מעשה חטאת. מי אמר? אולי בעצם לחטאת הכוונה היא שהוא קורבן חטאת, ומה שאמרנו על עולת התמיד הכוונה תעשה בו כמעשה עולה. עונה על כך הגמרא, לא סל כדעתך, אי אפשר לומר באופן הזה. למה? דכתיב כי כסוג בפסוק על עולת התמיד יעשה ונזכו. מי כאמר רחמנה? מה התכוונה התורה לומר? מידי דחטאת, דברים של חטאת, שדי העולה, תטיל תזרוק על קורבן העולה. שמשמעות המילים על עולת התמיד שתעשה מעשה חטאת על הקורבן הזה שהוא קורבן עולה. עד לכאן דף ט' ו'.